שלום לכם, צופים יקרים. במסגרת סגולה לישראל, אמסור לכם היום סגולה נפלאה מדוד מלך ישראל לשמירה מצרה לעם ישראל חס ושלום, וכן מספר מתי משה לעשיר, והדבר הזה נקרא ברכות. הטור באורח חיים מספר שבזמנו של דוד המלך היו מתים 100 בחורים בכל יום. השם ישמור, 100 בחורים כל יום. שאל דוד המלך בנבואה של אותה תקופה לבדוק מה קרה, ומצא שהיות שלא היו מברכים 100 ברכות בכל יום, היו מתים 100 בחורים. על הפסוק שנאמר, ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? אומרים חז"ל, אל תאמר מה אלא 100. מכאן תיקן רבי מאיר בעל הנס, חייב אדם לברך בכל יום 100 ברכות. זה התיקון של דוד המלך. ברגע שתיקן את הברכות, פסקה המגפה, וניצלו מהצרה הזו. הברכות עצמם. ספר מתי משה, אני רוצה להקריא לכם מה הוא אומר. אומר בספר מתי משה, ייתן שבח והודאה להשם יתברך על מזונו, והוא על ידי הברכות, ובזכותו יזכה לאושר, שנאמר, ברכת אדוני איתה עשיר. הברכות שאדם מברך, מזכים אותו לאושר. למשל, אדם עכשיו יושב בסלון, לוקח כוס קולה. תמיד הברכות מחזיקים ביד ימין. מברך את הברכה היקרה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לקח לעצמו עוגיה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא מיני מזונות, יאכלו ענבים ויסבאו, וברך את הברכה היקרה הזו. זה נכלל לו בברכות. דבר ראשון הוא ברא מלאך. לפי מה גודלו של המלאך? לפי שלמות הברכה, שהוא מברך תיבה בתיבה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, תיבה בתיבה, מלאך שלם נברא. זה מצווה חשובה ביותר, אשרה ואשרי חלקו. אדם שזוכה לברך, שנאמר ברכת השם היא תעשיר. אבל אם ארצה לברך למשל ברכה אחת, זה גם בסדר? למשל, ברכת אשר יצר, ששמעתי שזו ברכה ששומרת את האדם לבריאות שלו. יש שם 45 תיבות כנגד מיליון אדם. אדם א', ד' זה 5, מ', 45 תיבות, זה שומר על האדם את הבריאות שלו. כך אומר החפץ חיים שזה סגולה לרפואה. זה גם בסדר, מעולה. לא יאומן. אתה זוכה כל יום לברך כמה וכמה ברכות, מחילה מכבודכם, כשאדם יוצא מהשירותים, הוא שוטף את הידיים, הוא מברך ברכת אשר יצר, כמה פעמים ביום, כל פעם זו מעלה בצמא עצמה, מקבל ברכה שנאמר, כל המברך מתברך, זה חוזר אליו כברכה שלמה. לאט לאט, יום אחד הוא יכול לברך גם שהכל, יום אחד בירך, יום אחד לא בירך, גם טוב. כל מה שאנחנו עושים זה טוב, שנאמר על ידי שלמה המלך, כל אשר בכוחך לעשות, תעשה מה שאתה יכול לפי הכוחות שלך. אף אחד לא עושה הכל, אבל לפי הכוחות. ודע לך שכל מעלה שאתה מתקדם, ברכה לעצמך. יהי רצון שנזכה.